בכל השנה רגילים לתת דרשות, רגילים לומר דבר תורה, רגילים להתחזק, רגילים לחשוב, רגילים להתעורר בנפש. היום זה משהו אחר. זה לא עוד דרשה ולא עוד דברי חיזוק, אלא זה מציאות אחרת לגמרי. אנחנו נמצאים כמה שעות, 48 שעות או כמה שעות לפני יום הכיפורים. יום הכיפורים זה היום של החרדה והפחד הגדול מהיום הגדול והנורא. ימים יוצרו ולא אחד. 365 יש ימים בשנה, והיום של יום הכיפורים זה היום המיוחד, היום המקודש, היום עם הכוח הגדול ביותר שאפשר לשער ולתאר את הכוח של היום הזה, יום הכיפורים. כל 10 ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו אותם, כמה דעות מה הקדוש ברוך הוא נתן ב10 ימי תשובה. דעה אחת אומרת, כתוב בספר בראשית, בעשרה מאמרות, המשנה באבות אומרת, בעשרה מאמרות נברא העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרות. אם נסתכל טוב בפסוקים, יש רק 9 פעמים ביומר אלוקים, אבל רבותינו הקדושים אומרים שהמילה בראשית זה גם מאמר. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה גם מאמר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 פעמים, 9 פעמים, ובבראשית, ויומר אלוקים, ויומר אלוקים, ויומר אלוקים, 10 פעמים. וה10 מאמרות האלו הם ה10 בסיסים, ה10 יסודות שעליהם העולם עומד. וכנגד ה10 מאמרות האלו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את יום עשרת ימי תשובה. זה ביור אחד. ביור שני, אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות קיומיים. אברהם אבינו עבר 10 צרות, 10 בעיות קשות מאוד מאוד. וב10 בעיות קשות שאברהם אבינו עבר, הוא ברא ויסד ונתן לנו כוח של 10 ימים לעשות תשובה, וגם אם טעינו וחטאנו, אנחנו יכולים לבוא ביום הכיפורים והקדוש ברוך הוא ימחל ויסלח לנו. יש מחלוקת גדולה בגמרא בין רבי הקדוש לבין רבנן, לבין חכמים. מה מחפר לנו ביום הכיפורים? מה הכוח של יום הכיפורים? מה מחפר לנו? מה המציאות של יום הכיפורים? רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא אומר, המציאות של יום הכיפורים מחפרת. עצם זה שהיה יום כיפור, זה גורם כפרת עוונות. גם אם לא הלכתי לבית כנסת, גם לא התפללתי, גם אם לא עשיתי תשובה, גם אם לא עשיתי כלום, המציאות של יום הכיפורים, עם יום כל כך קדוש ומציאות כל כך מרוממת וכל כך גבוהה, שהמציאות של יום הכיפורים גורמת לנו כפרת עוונות. זה דעתו של רבי, של רבי יהודה הנשיא. רבנן, חכמים, חולקים על רבי ואומרים, לא, אין כזה דבר. אם ישבת בבית וישנת, הקדוש ברוך הוא לא יסלח לך. אם לא הלכת לבית כנסת ועשית תשובה, אם לא עשית כפרה, הקדוש ברוך הוא לא יסלח לך. אז זה מחלוקת רבי וחכמים. רבי אומר, מציאות של יום הכיפורים מחפרת, בין שעשה תשובה, בין שלא עשה תשובה. וחכמים, רבנן אומרים, לא, עשה תשובה, יום הכיפורים מחפר. לא עשה תשובה, יום הכיפורים לא מחפר. על פי דעתו של רבי, שרבי אומר, מציאות של היום גורם כפרת עוונות, ומציאות של היום מחפר על החטאים. שואלים כל המפרשים, הרבה מהמפרשים, קושייה חזקה ביותר. קרה לנו הרבה אסונות. לפני שנה נטבחו בעם ישראל טבח גדול. היה לנו את השואה, היה לנו בעיות קשות, למי היה בעיות פרטיות, למי היה בעיות כלליות, היה חורבן בית ראשון, היה חורבן בית שני. אז איך לפי רבי כל זה קרה? הרי רבי אומר, מציאות של יום הכיפורים מחפרת, בין שעשינו תשובה ובין שעשינו תשובה. יום הכיפורים מחפר כך או כך. ואם יום הכיפורים מחפר כך או כך, אז למה קורה בעיות? מספיק שהיה יום כיפור,
עשר בתשרי, כמו שבת קודש הזו, יום כיפור, גם אם נשארתי בבית, ישנתי, ולא עשיתי כלום, לפי רבי הקדוש, זה מחפר על האבונות, ולפי רבי הקדוש, זה מעביר את הכל. אם כך, מה הבעיה? למה קרה אסונות? למה נחרב בית ראשון? למה נחרב בית שני? למה קרה לפלוני אסון? למה פלוני מת? למה פלוני הפסיד את כספו? למה פלוני קרה לו בעיה? לפי רבי הקדוש, המציאות של יום הכיפורים לבד היא מחפרת על האבונות. אם כך, איך זה יובן? מציאות של היום מחפרת, אם מציאות של היום מחפרת, למה בכל אופן יש בעיות וצרות ודברים לאנשים, מציאות היא מחפרת. אז הרבה מהמתרצים מתרצים ואומרים שמציאות כיפורים מחפרת, אבל למשל עבודה זרה זה לא מחפר. למה? כי אני עבדתי עבודה זרה, ואם עבדתי עבודה זרה זה לא מחפר על זה. זה תשובה אחת. תשובה שנייה, בן אדם לחברו, זה מחפר על בן אדם למקום, אבל על בן אדם לחברו, מה שפגעתי בחבר, זה לא מחפר. אז לכן, על פי דעה שנייה, תשובה שנייה, זה לא מחפר. אם כך, בכל אופן, גם הרמב״ם פוסק להלכה שמצוות התשובה היא מצוות עשה, שאדם מחויב לעשות תשובה. ביום הכיפורים, אדם מחויב לעשות תשובה על העוונות שהוא עשה. אם אתה לא עושה תשובה על העוונות שעשית, זה לא יעזור לך כלום. גם אם היום מציאות של היום תעבור, וגם אם כל מה שיקרה, אתה צריך לעשות תשובה, לעשות כפרה ולעשות תשובה על יום הכיפורים. אדם שמגיע יום הכיפורים ולא עושה תשובה, הוא עובר על מצוות דאורייתא, על פי הרבה מהמפרשים, וגם הוא נשאר פתוח וחשוף לדברים קשים ודברים חמורים שאותו אדם עשה בחיים שלו.